חשבתי שהחזון שלנו ייראה אחרת, אבל כדי להיות מאוזן, בכמה דברים המצב היום יותר טוב, בכמה דברים הוא יותר רע. שמעון פרס מדבר 20 שנה על רצח רבין זהבה. יש דברים שמצבנו יותר טוב? הנשיא לשעבר לא אופטימי מדי? אני חושבת שעברו 20 שנה ושום דבר לא השתנה. ההסתה היא אותה הסתה. המסיתים, הרבנים, הפוליטיקאים. יגאל עמיר ירה על ההדק. הוא לחץ על ההדק. הוא לא היה עושה את זה לולא הייתה לו מעטפת, חומת מגן מסביב בו. הוא אמר בחקירה בשבק, לולא פסק, לולא פסק דין רודף של רבנים, לא הייתי לוחץ על ההדק. הוא אמר את זה בחקירה, הדברים האלה התפרסמו לא על ידי, בוודאי שלא על ידי. אני רוצה לומר, שלום, שכשאנחנו רואים את ההסתה היום, שכשאני שומעת חברי כנסת ושרים, שאני שומעת חבר כנסת בקואליציה אומר על שופט בבית המשפט העליון שהוא מסייע לאויב, זה כמו להלביש את רבין. אני מוטי יוגב, זה כמו להלביש את רבין בכפייה או מישהו אחר במדי אס-אס. ההסתה נמשכת כי יש כאן התנהלות רופסת כלפי רבנים מסיתים, זה בוודאי לא עמיד אותם לדין עד היום. עד היום הם לא עמדו לדין, אותם אלה שהסיתו וקראו פסקי דין. הם רבנים מסיתים, יש רבנים מסיתים. כשהרב אליהו עכשיו, כשהרב אליהו מוציא פסק הלכה לא למכור בתים בצפת לערבים, יש הסתה. יש, לא, זו גזענות, זו הסתה. יש כאן הסתה כלפי אזרחי ישראל הערבים, כלפי אנשי השמאל. ובוא נגיד ככה, רבין נרצח, זה היה רצח מושלם ומשתלם. למה? הוא רצה לעשות הסכם שהיה מסתמך על קולות של ערבים. והיה כאן מי שחשב שאין זכות לראש ממשלה לוותר על שטחי ארץ ישראל והוציאו אותו להורג. ואם אתה שואל אותי היום, כשאני מסתכלת על הרשתות החברתיות, כשאני שומעת את ההסתה, גם נגדי באופן אישי וגם נגד אחרים, תודה. אני חושבת שזה צריך להעיר בנו נורא. ריקלין. יש ויכוח אחד. שהוא ויכוח גדול, לצורך העניין, בין ימין לשמאל. והוויכוח הגדול הוא איזה ארץ אנחנו רוצים כאן, באיזה מדינה אנחנו רוצים לחיות. במדינה נאורה, פתוחה, ליברלית, שלא שולטת על עם אחר, או מדינה שממשיכה להחזיק בהתנחלויות ובכיבוש. וזה הוויכוח בסופו של דבר. עכשיו, זה לא שאנחנו ננסה לנקות את עצמנו, הצד הזה מול הצד ההוא. אני מסית יותר פרשת. אז אני אומרת, אז אני מתייחסת. צריך לדעת כללים. אני בכוונה לא מתעמת עם הכל במשטח היום. אני מכבד את יום השנה לרצח רבין. זה לא קשור. זה יום שצריך לחשוב איך יוצרים דיאלוגים יותר טובים. תקשיב, הבעיה היא לא בדיאלוג. והבעיה היא לא בדיאלוג, והבעיה היא לא בטיעונים, הבעיה היא בתפיסת העולם. ותפיסת העולם בסוף צריכה לבוא לידי הכרעה. והכרעה היא הכרעה ברורה, באיזה מדינה אנחנו רוצים לחיות, להמשיך לחיות על החרב או לא. וזה הדבר שמפלג בינינו, לא שום דבר אחר. אבל אפשר לנהל את הדיון הזה, זהבה. אני לא מתווכחת אם אתה עושה אותו. זהבה, אני לא עונה לך, אני לא עונה לך, אני שומעת את מי אתה עושה. אני מנסה להגיד לך, אני מנסה לדבר איתך על אופי הדיאלוג. אנחנו לא מדברים על נימוסים והליכות. על אופי הוויכוח, כן נכון. לא, שמעון. זהבה, אם אנחנו לא נשנה כולנו פה את הדיון, זה משפיע על הטוקבקיסטים. הוויכוח הוא לא על נימוסים והליכות, הוויכוח הוא על התפיסה הבסיסית שעומדת מאחורי הדבר.